טוב, מה שקורה, באנו לאתר פה נזילת מים, כמו שאתם רואים. אנחנו רואים את הצינור ברור מאוד של המים החמים. אנחנו רואים פה את הזווית שיורד לברז, כמו שאתם רואים. עוד פעם, זה הצינור מים חמים, אנחנו רואים אותו ממש בבירור. יש לנו פה זווית, ואנחנו רואים פה את הנזילה, כמו שאתם רואים. איפה שהלייזר, אתם רואים את הלייזר? כן. מצלמה מקצועית, ממש רואה את הצינור, ממש בבירור. בשורות טובות.